היום הזה הוא גם יום העלייה הממלכתי, לא סתם נבחר זין במרחשוון ליום הזה, כמאמר חז"ל, גדול יום קיבוץ גלויות כיום שיורדים בו גשמים, זו המשמעות. העם היהודי דווקא מתוך הפרעות הקשות שעוברים עלינו גם בתקופה הזאת, גם במצבים קשים, יודעים להתאחד פנימה, קיבוץ גלויות מארבע כנפות הארץ כאן לארץ ישראל, למדינת ישראל המתחדשת, וזה החידוש הגדול וזו הזכות הגדולה. יש מדינה ליהודים, יש מקלט בטוח, יש בית אמיתי לכל יהודי להגיע אליו, וזו הקריאה שלנו ביום הזה. כל יהודי העולם להתאחד ולבוא אל הלב האמיתי שלנו, המקום שבו התחיל העם היהודי את דרכו, המקום שבו יש היסטוריה ענפה לעם שלנו, ומתוך המקום הזה גם עתיד גדול ומזהיר מצפה לנו. זו הברכה שלנו ביום הזה, זו התקווה שלנו ביום הזה, ומשם אנחנו מקווים ומייחלים שיבוא גם השלום וקיבוץ גלויות גדול כאן במדינת ישראל.